גיטין דף י, אומרת המשנה כל גט, גט הכוונה כל שטר, שיש עליו עד קוטי פסול. למה אנחנו נראה שהטנא שלנו סובר שהקוטים הם היו חשודים, אי אפשר היה לסמוך עליהם. חוץ מגיטי נשים משחרורי עבדים, ששם אם יש עד קוטי אז הגט כשר. ואנחנו נצטרך לברר מה הכוונה עד, הכוונה עד אחד או אפילו שני עדים. מעשה שהביאו לפני רבן גמליאל לכפר עותנאי, גט אישה, והיו עדה ועדי כותים, פשוט הכוונה ששני עדים היו כותים, והכשי. מתחילה הגמרא לברר מה נמתניתין, מי זה התנא שנעלו, <coughs> לכאורה לא תנא קמא ולא רבי אלעזר ולא רבן שמעון גמליאל דתניא. בהלכות מצה יש, ישנם שני חלקים חלק אחד צריך לדאוג שהמצה תהיה מצה ולא תהיה חמץ כל שבעת הימים של פסח אסור לאכול מצת חמץ זה דין ראשון דין שני זה בלילה הראשון של פסח חוץ מזה שהמצה תהיה מצה ולא חמץ צריך שיעשו אותה לשם חובת מצה. זה נקרא, ושמרתם את המצות. אז אומרת הברייתא, מצת קותי מותרת, ואדם יוצא בידי חובתו בפסח. לא רק שהיא מותרת כי היא לא חמץ, גם הם יודעים את ההלכה שצריך לשמור את המצה לשם חובת מצה, ויוצא בידי חובתו בליל הסדר. זה תנא קמא. הוא כל כך סומך על הקוטי. רבי אלעזר אוסר. מה אוסר? לא רק בליל הסדר, כל הפסח זה חשש חמץ, לפי שאין בקיאים מדוקדוקי מצוות. הבן שמעון בגמליאל אומר, תלוי, כל מצווה שהחזיקו בכותים, הרבה מדקדקים בה יותר מישראל. אז לכאורה, התנא שלנו לא מתאים עם אף אחד משלושת התנאים כאן, מה לי? היא תנא כמה אפילו שלושת הרות נמי, תסמוך עליהם לגמרי. היא רבי אלעזר אפילו גט תשען נמלו, הרי <coughs> הם חשודים. והיא רבן שמעון מגמליאל, אז איך מדובר? היא דה אחזוק, אפילו שער שטרות נמי? תכשיר. היא דה לא אחזוק, אפילו גט אישה נמי לא. וכי תמל לבוא ולהגיד שהמשנה שלנו זה רבן שמעון מגמליאל. הוא דה אחזוק באה, ולא אחזוק באה. בדרך כלל, הקוטים בזמן של התנא שלנו, הם מקפידים על שאר השטרות וגטי נשים שחבדים, לא. אז יא אחי, מהר אחד? למה כל גט שיש עליו את כותי? פסול. חוץ מגיטי נשים משחרורי עבדים ששם אתה מכשיר כיוון שבזה הם החזיקו אם הם החזיקו בגיטי נשים משחרורי עבדים אז למה רק אל אחד כשר? תכשיר אפילו שני עדים כותים ומי באמת אמר שלא? על למה אמר רבי אלעזר המורה רבי אלעזר פירש לנו ולימד אותנו לא הכשירו בו אלא עד אחד כותי בלבד אז מי זה התנא שלנו? עונה הגמרא לעולם התנא שלנו זה התנא רבי אלעזר שהוא בכלל לא סומך על אקוטי. אז למה פה בגיטי נשים משחרורי עבדים הוא מאפשר ומכשיר גט שחתום עליו עד אחד קוטי. וכגון דחתים ישראל לבסוף. אקוטי חתום ראשון והישראל אחריו. דאי לב דקוטי חברה ואם לא שאקוטי היה אדם ראוי וכשר לא מחתים למיקמיה, הישראל לא היה מסכים לחתום אחריו. הוא לא היה מאפשר חתימה שלו. אז אם ככה, יחי אפילו שרשתרות נמי, למה דווקא בגיטי נשים בשחרורי עבדים? אלא, מה אתה אומר? אתה חושש. זה לא מספיק ראיה, כי אנחנו אומרים, אלא אמרינן רב חשבק למאן דקשיש מיני. יכול להיות שהוא חתם לבד, והוא חתם שני בשורה, בשורה השנייה. מה שהוא אמר, אולי אחר כך יבוא עד יותר קשיש, נכבד אותו. ובסוף חתם שם קוטי. אז אם כן, אוכל נמל לגבי גט, איך אתה סומך על זה? תגיד, רב חשבק למאן דקשיש מיניה. אמר רב פופש, שרואים מפה, למדים מכאן, זאת אומרת, אידי הגט, אין חותמים זה בלא זה. בכל שטר. אם ראובן רוצה לקחת הלוואה משמעון, ראובן מבקש מעד אחד שיחתום לו. אז הוא חותם, הוא לא צריך שהעד השני יהיה פה. ואז הוא הולך ומחתים גם את העד השני. לא צריכים החותמים לחתום אחד עם השני, אבל בגיטין יש הלכה מיוחדת, וגם בגיטי נשים, וגם משחרורי עבדים, שאין עדי הגט חותמים זה בלא זה. אז אם הישראל נתן לקוטי לחתום, בעצם הוא אומר לנו, הקוטי הזה הוא חבר, ולכן דווקא את קוטי אחד, אבל שני קוטי, אם שני העדים הם כותים, אי אפשר לסמוך על זה. מה איתם? למה בגט אין חותמים זה בלא זה? אמר הוושיק גזירה משום כולכם. שמא יהיה מקרה שזה אדם אחד יגיד לעשרה אנשים כולכם כתבו ותנו גט לאשתי. הוא אמר כולכם. אז אולי הוא התכוון אז הדין הוא שאחד כותב וכולם חותמים. למה? כי אולי הוא התכוון בדווקא כולם. כל העשרה. ואם יחתימו תשעה אנשים זה לא יהיה כשר. אז אם יחתימו אחד ועוד אחד ועוד אחד אולי בסוף מישורת יש פה כבר חמישה עדים זה ודאי כשר. והוא לא יודע שהבעל מעכב והוא רוצה שדווקא כל מה שהוא מסכים שהגט יהיה גט רק אם כולם יחתמו. לכן אוספים את כולם במעמד אחד, ואז אנחנו באמת מוודאים שכולם חתמו. גוף ואמר רבי אלעזר, לא הכשירו בו אל העד אחד קוטי בלבד. מהי יקום השמלון? מה המורה רבי אלעזר חידש? הרי תנינה, בלשון המשנה כתוב, כל גט שיש עליו עד קוטי פסול, אז מדברים על עד אחד. עונה גמרא, האם היא מתנית, הנא ואמין, לשמה כוונה עד אפילו תרי נמי. אז למה המשנה דיברה על עד אחד והעד קטן אחד? משום די משטרות אפילו חד נמי לא. כי בגד באמת הכשרנו שני עדים, קוטי. אבל בשאר שטרות אתם רוצים לחדד שאפילו אם רק אחד מהם קוטי זה פסול. קומה שמלונה המורה רבי אלעזר שגם בגיטין, מה שהכשרנו זה רק עד אחד ולא שניים. שוטר אמרה ותרי אלוהים. אם יש שני עדים, זה לא יקשר, הרי בוא תמשיך את המשנה. ואוקטני מעשה והביאו לפני רבן גמליאל לכפר אותניי. גט אישה והיו עדיו עדי קוטים. והכשיר, ממש משהו הכשיר בשני עדים קוטים. אמר רבא יתני את עדו. רובע אמר לעולם תרי. ורבן גמליאל מפלג פאלי. וזה לא מעשה לסתור אלא כאילו חסר במשנה. וכיסור יום אחד עשרה ואחר כתני. ורבן גמליאל מכשיר. גם בשניים ומעשה נאמש שהביאו לפני רבן גמליאל לכפר עותנה הגיתי שבע יהיו עדה וליקוטים והכשינו. אומרת המשנה כל השטרות העולים בערכאות של עובדי כוכבים. ערכאות אומר רש"י מקום בית ועד דיינים קבועים להם. זה בית דין של גויים אבל בית דין קבוע. אף על פי שחותמיהם עובדי כוכבים כשרים. והגמרא תבהר למה, חוץ מגיטי נשים ושחרורי עבדים, ששם גם בערכאות זה פסול. רבי שמעון אומר אף אינו כשרים, גם גיטי נשים כשרים. והגמרא תגיד שמדובר כמובן בידי מסירה. ושכתב את זה סופר לשמה, סופר ישראל. לא הוזכרו מה שאמרנו בבית המדרש, שזה פסול, לא הזכרו, אלא בזמן שנשאו באדיוט, אבל בערכאות כשר. אומרת הגמרא קפסיק ותני, לא שנה מכר, לא שנה מתנה, אמרנו שהשטרות כשרים. בישלמי מכר, אנחנו מבינים. מחי יאיב זוזה, כשהוא שילם כסף, כמה היו, הוא דקנה. אז הקניין היה בכסף. ושטורר היה בעלמאו. דהי לא יאיב זוזה כמה היו לו, הווה האוה מרנף שהיו וכתביני שטורר. אם הם לא היו רואים שהוא שילם, הם לא היו מזלזלים בעצמם ומסכימים לכתוב לו שטר. לכן ודאי הייתה כאן מכירה, ואפשר לסמוך על השטר הזה. אלא מתנה במאי קקני. באיזה קניין הוא קנה את המתנה? הרי מתנה לא היה תשלום, להו לא, בהאי שטורי. ומי נתן תוקף לשטר הזה? גויים? האי שטורי חספה באנמה הוא. אמר שמואל, יש לזה תוקף דינא, דמלכותא דינא. ולכן המתנה נקנית בשטר שנעשה על ידי הגויים. ובית תמה באמת תגרוז במשנה חוץ מי, לא מגיטי אלא חוץ מכה גיטי נשים, היינו חוץ מהשטרות שהשטר בעצמו הוא הפועל את הפעולה, כמו גט של אישה וכמו שטר של מתנה. עד כאן דף יול.